שלום, אני דרור, משווק פנסיוני בעתיד, חברת התגמולים של עובדי האוניברסיטה העברית. האם אתם מנהלים תיק השקעות או חוסכים לפנסיה? ב-60 השניות הבאות אספר לכם על הטבת מס הסודית שאתם זכאים לה, וכיצד תוכלו לממש אותה בקלות. זה לא סוד שמדינת ישראל מעוניינת לתמרץ אתכם לחסוך לטווח ארוך, כדי שיהיה לכם ממה לחיות בגיל מבוגר יותר. מסיבה זו היא מאפשרת לכם להפקיד כספים מקופת גמל בהתאם לתיקון 190. תיקון 190 זה נשמע לי כמו סינית, אבל עם יד על הלב זה לא כזה מסובך וגם שווה הרבה כסף. אז בואו נעשה את זה פשוט. אם תפקידו את הכספים לקופת גמל ולאחר גיל 60 תרצו לממש אותם, התיקון יאפשר לכם לעשות אחת משתי פעולות. האחת, תוכלו לצרף את הכספים לקצבה החודשית שלכם, כך תהנו מפטור מלא ממס. השנייה, אם יש לכם כבר קצבה פנסיונית של לפחות 4,600 שקלים בחודש, תוכלו למשוך את הכספים בבת אחת, כך תהנו מתשלום מס רווחי הון מופחת של 15% על הרווחים הנומינליים, במקום 25% על הרווחים הריאליים. בשני המקרים תשלמו פחות מיסים ותהנו מהגדלת משאבים לקראת פרישה. שווה הרבה כסף, כבר אמרנו? למידע נוסף, לחצו על הקישור שמתאר על הסרטון וזכרו, שחוסכים נכון, מרוויחים ביטחון.